שש. השיעור. קדוש. אנחנו יש לנו כלל שכל מסובבים את זה, כל פעם אחד עושה דרשה ביום חמישי. כדי שיתרגלו לדבר לפני ציבור, כן. אוקיי, אני אדבר בעברית כי... איך שאתה רוצה, באנגלית, בעברית מה שאתה רוצה. אוקיי, עברית הקדושה. אז נדבר קצת על על הפרשה, פרשת שמיני. כולם יודעים שזה מדבר בתחילה על המשכן, חנוכת המשכן, שזה היום השמיני שהתחיל העבודה במשכן, וגם מדבר על קשרות. ונדבר על משהו מאוד קשור לעניינים בחולין קצת. אז הדבר הראשון זה משהו שנלמד הדבר הזה, זה כש... שאהרון והקריב את הקורבן, מה הקריב? עגל. והוא הקריב בשביל כלל ישראל, הוא הקריב צעיר עיזים. והמפרשים אומרים שלמה הקריבו עגל? כדי לחפר על עגל הזהב. ובשעיר עיזים היה כדי לחפר על השעיר שאחי יוסף, הם טיבלו את הבגד שלו בדם של השעיר. אז מה הקשר בין הדברים האלו למשכן? למה פתאום עכשיו? אז העגל, איך זה קשור למשכן? מישהו רוצה להגיד משהו? זה קשור בגלל שעגל הזהב, השם שהיה תמיד בכל עם ישראל, עכשיו נהיה רק במקום המשכן. במקום להיות בכלל ישראל, הוא היה מרוכז שם, השכינה שלו. אז העגל זה מאוד קשור למשכן. והשעיר עיזים זה קצת יותר עמוק איך זה קשור. אחי יוסף, למה הם לא אהבו את יוסף? כי הם אמרו שהוא מעלה את עצמו עליהם. כאילו הוא יהיה המלך שלהם. והם לא, הם חשבו שביהדות לא אומרים דבר כזה. כולם שווים. כמו שרצה קורח להגיד. אז... לא, ידע, כולם מודושים. כן. ובמשכן, מה יהיה? יהיו הכהנים, לוויים, וכולם יהיו מעל השני, יהיו דרגות ביהדות. אז בשביל זה הם רצו לחפר על העבירה של אחי יוסף. להזכיר לכולם שזה באמת, יש דרגות ויש דרגות קדושה בדת שלנו. וזה הפשט של הילקוט יהודה. ובגמרא סנהדרין, אז עכשיו נשאל, אנחנו יודעים מה קרה לנדב ואביהו, נכון? הם הקריבו אש זרה במשכן, מה שלא היה, השם לא ציווה אותם, ובגלל זה נכנס אש בתוך החותם של החותמות שלהם, ומתו, הנשמה שלהם נשרף. אז השאלה נשאלת, למה דווקא באש? למה דווקא הם מתו בדרך כזאת? למה לא דרך אחרת? ולמה מתו בכלל? אז הפשט הפשוט זה בגלל שהם הקריבו אש, הקריבו קטורת שלא היה, שהשם לא ציווה. אבל בגמרא יש הרבה יותר סיבות. אני אגיד לכם כמה סיבות. אז השני זה שהם אמרו דבר רע על משה ואהרון. ראו את משה ואהרון ואמרו מתי ימותו אלו, הזקנים. ואנחנו נהיה המנהיגים. עוד פשט שמובא בגמרא או במדרש, אני לא בטוח, שהם נכנסו לקודש הקודשים. זה מקום שהכהן גדול יכול להיכנס, רק שפעם אחת בשנה, לא כולם. עוד פשט שהם היו שטויי יין, הם היו שיכורים ועשו את העבודה, וזה היה אסור. וגם אומרים שהם הורו הלכה בפני משה ואהרון. אסור להגיד, בוא נגיד מישהו שואל הרב שאלה בהלכה, אסור לקפוץ ולהגיד, אני יודע, זה מותר, זה אסור. אז הם עשו את זה לפני משה ואהרון. זה דבר, עוד דבר שבגלל זה מתו. עוד דבר אחד, שהם יצאו עם בחורות למצוא אישה, הם היו יותר מדי, אני לא יודע איך להגיד את זה בעברית, הם היו פיקי. ואמרו, היא לא טובה בשבילי, היא לא טובה, אני... פוגעים, כן. הם היו מאוד, הם חשבו את עצמם שהם צריכים מישהו יותר טוב בשבילם. וזה לא היה כל כך רע, אבל זה לא דבר נכון.
כי היה להם כוונות טובות, אבל זה לא היה בסדר. אז מה הדבר, הקשר בין כל הסיבות האלו? They seem very, you know, very unrelated, these reasons for their death. So, as Gava? Gava? Okay, I never heard that, but maybe. That does seem like a common denominator. But, so then why would they get burned? So, אני אגיד לכם הפשט של מישהו, איזה רב שאמר את זה, שמעתי את זה ממנו. הוא אמר שהפשט, הדבר הקשר בין כל הדברים האלו, זה שרצו מאוד לעבוד את השם. הנשמה שלהם הייתה בדרגה מאוד גבוהה, אבל הם לא קיבלו את הדרך הנכונה. בוא נגיד, יש לך חץ ואתה מוריד את זה הרבה, ואז אתה זורק את זה לשם במקום לשם. אתה מבין? They had a lot of good intentions, but they went misdirected. There's a phrase in English that the pathway to hell is paved with good intentions. But I'm saying they probably didn't go to hell, but that's just a secret. אז למה, אז זה היה, אז עכשיו נחזור על כל הדברים ונראה איך זה קשור לדבר הזה, לכוונות שלהם. למה הם קרבו אש זרה? שרצו לקרב להשם, אבל זה לא היה בזמן הנכון בדבר הנכון. ולמה נכנסו לקודש הקדשים? כי הם רצו לעבוד את השם במקום הכי קדוש בעולם. וגם עוד דבר, למה אמרו הלכה בפני הרב? הם היו כל כך רגישים לענות את התשובה, אז קפצו ואמרו את זה. אבל זה לא היה דבר הנכון לפי ההלכה. וגם הם היו שיקורים בעת עבודתם. זה בגלל שהם היו, הם אהבו את העבודה הרבה, שרצו גם... סמכו הרבה ושתו יין, כי הם היו שמחים על זה. אבל... יין שמח לבב אנוש. כן, יין שמח לבב אנוש. אבל בעת העבודה אסור להיות שתוי. וגם כשאנשים... הם הביאו להם בחורות לחתן איתם, הם אמרו לעצמם, למה אני צריך להתחתן? זה ייקח זמן מהלימוד שלי, ואני אצטרך לטפל בילדים, אנחנו לא יכולים ללמוד. והיה להם סברה טובה, ובאמת היה להם כוונות מאוד טובות. אבל השם רוצה שיהיה לנו ילדים, הוא רוצה שהדורות ימשיכו. ואסור להגיד שאנחנו לא רוצים להתחתן. אפילו אם זה ייקח זמן מן הלימודים שלנו. אז וגם שתי הדברים האחרים זה קשור. אז וזה דווקא למה הנשמה שלהם נשרף. כי זה הבעיה לא היה בגוף שלהם, הבעיה זה היה בנשמה. שהיה להם כל כך הרבה אהבה להשם, אבל הם לא כיוונו את זה נכון. אבל אמורים בהלכה, סליחה, במדרש, שהם לא... הם לא הלכו לגיהנום, חס ושלום. הגלגול שלהם היה פנחס. ופנחס, מה הוא עשה? תיקון של היה להם קנאות, ופנחס הדריך את זה בדרך הנכונה. הוא השתמש בקנאות שלהם כדי להרוג זמרי וקוזבי. אז הוא ישתמש בזה בשביל השם. את הדברים, הלפת, אפילו רעים, כן. עשה את זה טובים. כן, קנאים. שלך זה? לא, אני חושב הרי אומר את זה או משהו. תראו, הם הפכו את הטובים לעשות אותם לא כל כך בדרך הנכונה. אבל הם, הוא הפך את הדבר עליי לרצוח, עשה את זה בדרך טובה. בקנאות שלה. כן. טוב, טוב. למען צדקו יגיד תורה ויעד.